F18, אוקיי. מה זה? מה זה המנוע הזה? מנוע מניפה. מנוע מניפה? וואה. 70 מילימטר. 70 מילימטר, אוקיי. מה אתה עושה פה? מה זה? מחליף את התדר. מחליף תדר. בוא נראה. ביג. ביג. 16, F4. 16? 16 עובד גם על F18. נניח, בסדר, שיהיה. נשים. בוא נחבר. גפה. חשוב. גפה, אוקיי. חשוב מאוד. כן. להדביק. מניסיון. ניסיון כושל. חשוב מאוד. את זה נשים עליי. זה מתחבר על חוט. כן. בוא נראה. זה מנוע שואב אבק, זה לא? ימין, שמאל. למטה. עובד בסדר, כן. עובד יפה. החלבת? עובד יפה וקדימה. ובוא, לאן אתה הולך? בוא. לפה. טוב, שואב אבק, טיסה ראשונה. בוא נראה. טס. וואה, באמת שואב אבק. איפה הוא? אני לא רואה אותו. אני אבוא נמוך. לא יותר מדי נמוך שלא ניכנס בנו. איפה הוא? וואה. ובוא ננחת. ננחת, נחיתה קלאסית. בלי גלגלים. מי צריך גלגלים היום? נוחתים על הבטן. נחמד. ראית? האיפוס של המשקלים בול. הוא המשיך לדעות. נחמד טס, אה? כן, אבל לא חזק, אמרתי לך, סתם תשמע, כי... המניפה האלה זה סתם חם. לא. אבל יש לו סאונד נחמד. אני דווקא אוהב. מה זהו? תכף, אני... תכף, אוקיי. אתה עוד מצלם? נו מה? לא. אז תסגור. למה? זה מצחיק, זה בסדר. לא. זה טוב, מה? טוס שוב. יאללה, נו, נעלה תעלה. יש לך בדיוק עוד דקה על הבטריה הזאת, לא? משהו כזה. לא חבל על הבטריה? עכשיו, נעלה עוד הפעם. עכשיו נעשה אקרובטיקה. אקרובטיקה, אוקיי. אקרובטיקה בסוף מתרסק, נו. אקרובטיקה עם חתיכת קלקר. אין לך כוח. באמת. זה צחוק. איזה אקרובטיקה עוד שניה מתרסק. לא, הוא לא... אין לו כוח. תנחת. למה פה?
יש לנו מתחרה פה. F-16 נגד מטוס לא ידוע. למה רחוק אבל? מה זה זה? מה זה? הבאם? סופרמן? לא, לא. זה לא. סוג של מטוס מוזר. מה זה המטוס הזה? חמוד לאללה. מטוס יפה, חלק, שקט, לא מרעיש. לא מרעיש בכלל. ממש דלוקס. טוב, הוא מצא אותו, יופי. איפה הוא? הוא התלהב זה, התלהב. יאללה, נו. בוא נראה. נוחת? נו, מה יש לנו? נו, מה אתה אומר? 7 דקות של וידאו, מספיק לך? לא, מספיק. לא, נו, נגמרה הבטריה, נו, אוקיי. הספיקה בדיוק ל3 דקות. איזה בטריה זאתי? 2200. 2200. בבקשה. אוקיי. עשית טיימר. 2200. כמה? חמה, אי אפשר להרגיש דרך המצלמה שהיא חמה. עכשיו נלך להטיס את האקספרט 3D. את האקספרט. השאלה צריכים ללכת למסלול, כן, הוא הולך למסלול שם. נראה לי טוב. סלמתק בינתיים. נראה לי בסדר. זהו בינתיים? טוב, זהו. מספיק.